זה גם מצולם. ואז תצא בזמן, בשיא הגובה, שאתה קופץ קדימה ולא במקום. נתנו לך יותר. עדיין לא הבאתי אחד כמו שצריך לדעתי. בוא נראה.
היד הייתה נכונה. מה זה, כי זה קצת סתלתי? יותר מדי. לא משנה. התנועה הייתה נכונה. באמת שזה רואים להגלה. אם לא הייתי מבין. לא היה הגלה מכמה. אז עשת אותה. המוח שלו. יש? יאללה. 5 על 5. 5 על 5. הכל מותר. אוקיי? 3 קו קדמי, 2 קו אחורי, 1 ל-5. מגיבים לפי ההחלטה ולפי, סליחה, קודם כל לפי החסימה ואז לפי ההחלטה. אוקיי? זאת אומרת, אתם רואים שהחסימה, נגיד, משאירה את הישר, הולכת הרבה באלכסון, אז אולי 5 צריך ללכת עוד יותר קיצוני לקו, ואחד הולך גם לקו יותר, אבל קצת יותר אחורה, מחכה להחלטה. אם לוקחים את הישר, אז אחד אולי צריך להיכנס קדימה לקחת חורים. להסתכל, כל הזמן להסתכל. אנחנו לא משחקים, אנחנו לא עומדים ועושים כדורעף, אנחנו משחקים כדורעף. לשחק כדורעף זה הרבה פעולות. במיות השנייה, לקרוא, להבין, למה, איך, מה כדאי, מה נכון. אין לי בעיה עם זה, רק תראו טיפה כי לא בא לצעוק, אין לי בעיה עם טעויות. יש לי בעיה עם טעויות שבאות מפחד. לכל האלה שפה מיום שישי אצל הבחור הדתי הנחמד, סתם כאיזה אנקדוטה, יש שם איזה שחקן, איך? הילד הזה, אז הוא שאל אותי בפעם הראשונה, מה הבעיה שלי? אז אמרתי לו, זה לא הכדורעף. עזוב החלטה, עזוב באמת הזאת מחליט, אתה יותר מפחד לעשות טעות מהרצון לעשות נקודה. הוא יגלגל כדור מפה בשביל שתיפול במגרש מאשר שיעלה להנחית, כי הוא אומר, אם אני אנחית, אז אולי זה יפגע ברשת, אז אני אעשה יותר. זה המקום שלכם בספסל, בכל ליגה, אוקיי? אם אני אמרתי. אם אני רואה שחקן הכי גבוה, הכי מוכשר, עם הניתור הכי, שיכול לתת לי את הפצצות, ובסוף משחק פחדני, שישב על הספסל. אין לו מה לעשות על המגרש. צריך להיות מינירים על המגרש. יכול להיות שאתם גם פתאום. זה המשחק, אני עושה יותר טעויות, הכל בסדר. אבל אל תפחדו לעשות טעויות. כן, להפעיל שיקול דעת. אם הכדור באמצע הרשת, לעלות בשיא הכוח מפה הנחתה, אנחנו יודעים מה התוצאה. אוקיי? אבל לא לחכות למסירה המושלמת שרק אז אני יודעים. כי זה לא יקרה, זה פשוט לא יקרה. לא אני, לא אביתר ולא גם עוד הרבה נושאים אחרים, כל כדור ייתנו לכם בדיוק מה שאתם רוצים. וגם אל תחשבו רק על ההנחתה שלכם, כי ההנחתה היא כדור שלישי. צריך לבוא לפני זה או הגנה או קבלה. וכל אחד במי ששיחק פה בליגה, עשו רגע שנייה לשחזר. כמה פעמים המוסר היה בקו קדמי, בעמדה 2, עמד פה, עשיתם קבלה או הגנה, עמד ומסר את הכדור. יש פעמים שהוא בא לפה, יש פעמים שהוא הגיע לכאן, יש כדורים שהוא רץ קיבינימה, נכון?
תודה רבה. אז גם הוא צריך להתמודד, גם אתם תתמודדו בצעדים. לדוגמה, שייב, קודם אמרתי לך, בואו נראה אם אתה זוכר. עכשיו, עשינו את התרגיל עם ההרחקות. עשית קבלה, והכדור בא לפה. לא לתוך השלוש, לפה. המוסר בא למסור פה. איפה היית צריך להיות שהוא שמה? אתה לא, שהוא שמה, בתור מוסר איפה אתה צריך... כשהמוסר שמה, איפה אתה בתור מנחית, איפה אתה צריך לעבור לחכות? יופי, ואם אני באתי לפה, לצאת עוד יותר אחורה. למה? כי אני לא אנסה למסור כך, אני לא אנסה למסור עדיין מדויק לאנטנה, כי אם אני אמסור זה יעבור. אז אני אוציא את זה איזה מטר מהרשת. בגלל זה אתה צריך לצאת קצת יותר אחורה. אוקיי? זה בא גם עם הערות של מאמן, הנה, אבל גם עם ניסיון שלכם. אל תחזרו על אותו טעות מהפעם, לא יודע, הוא אשם. מה הטעות? איך אני מתקן? לא מה הוא עשה, מה אני עושה. אחד מתקן את השני, אחד משפר את השני. בסדר? יאללה. יאללה, אתה רוצה למסור או לא? בסדר. היום אנחנו ניתן לנו משלשל, או לשם. אם הוא משלשל, הוא מוסר. איזו. צעד שני, בוגנה. בוגנה. אני מבין, אבל הוא... מה אתה רוצה? אל תדאג, בעונה הוא לא יהיה מוסר פעם אחת. תן לו פעם אחת ליהנות מזה. יפה. יונה, צעד שני. אשרף, או הספולפול, ספליילי, צד שני. גרתי, לא ג'ון, גרתי, צד הזה. אסף תוכל אתה תמלך את הגבול ואסף. לא, זה נקום לזה, זה קיטו. קח אותו. אתה בצד הזה. מתחיל לעוף עכשיו. אין לו דרך על הקטנה הצידה. אתה לא אומר שזה בהמלצה שלי? עידן, צד הזה. נדב, צד שני. רוז, צד הזה, צד שני. אתה רוצה מהאמצע, אתה רוצה משתיים ואז יש לך קצרן ואף? מה אתם רוצים? למה מה אתם רוצים? אתה מוסר, אתה קובע. אוקיי, בבקשה. אני עליי לתחום מהאמצע חושב שאתה רוצה שזה... לא, עושה. אני גם עושה? טוב, אין בעיה. מה זה, אם אני הייתי על המגרש, אני הייתי נשאר, שאתה יודע, כי אני עצלן, אני לא יודע. טוב. אם אני אעשה את הבא שלו, גם הוא לא יעשה צורך. 10, 9, 8, 7, 4, 3, 2, 1, יאללה. הבא של סף של שתיכם. התחלנו? אז אתה לא בסדר, תודה רבה. מי? אין בראש.
כדור ראשון? 1, 2, 3, למה אתה מחכה? אתה רואה שהוא עושה קבלה שנשארת בקו האחורי? הוא מקום. מה עשית? פה קורה, בוא נראה מה קורה. אל תצפה, אתה שחקן. אתה רואה? אבל מגיע את הרגל וצופה. מעכשיו טעויות כאלה שאף אחד לא נוגע, כל הקבוצה זוכרת 50 סקורות. בסדר? בואו נראה עכשיו. מעכשיו. למה? כי אני מעדיף 3 לבחור על הכדור מאשר שאף אחד לא ילך על הכדור. אל תחכו, כמו מקודם, איך אני מתקן, איך אני לוקח, איך אני לא מצביע על אחרים. מה אני עושה? שייב, אתם 5, כדור בתוך 3, אין ליברו על המגרש, אז מי ייקח? כדור נפול באמצע 3, אתה לוקח את הכדור. למה מחזר מחשבה? למה לחפש מי לוקח? למה? אתה יודע משהו אחר לך. איך הראש שלך ירד, העיניים ירדו מהכדור. בשנייה שהורדת וחיפשת, עכשיו לחזור ולחפש אותו, אין לך סיכוי. לך אחרי הכדור, שמעת שני, עזוב. יאללה. יש, עוזר? הם בראש. לא. אדם! זה, רגליים! דזוז, יאללה. זה. עוזר? זה. תגיע. יש? עוזר? שלי, זה כל בעיה. 3 אותיות. שנייה רגע, אסף פה. עכשיו הוא לא מוכן, עכשיו. אסף חושב את הג'ורדן. עוזר? עוזר? נושא קו אחורי, קולצה לבנה, לא לקפוץ עליו. על הסר? ז'וק פה, ז'וק. שלי! יש גיא.
אתה קוטל את הכדור בחצי מטר. אם זה לא קורה, אני שולח עליך את אסף החתום. חבל. אסף חתום לו. סר. שי, צא אחורה. עשו קבלה. בלחץ, לא בלחץ, הוא ראה אותו עושה קבלה, הוא אמר כבר עדיף החוצה. הכדור בעילית פה, הכדור שאתה גלשת אליו, בעשר. איפה הטעויות? אם אני עכשיו אומר לך, לדוגמה, לצאת לספרינט, אתה עוקף את הכדור הזה, לא עוד שאתה צריך ליפול אליו, אתה עוקף אותו. סתם כמהירויות, כן? אותו דבר פה, לקחת עילית מגובה ברכיים. איפה הבעיה? הבעיה היא לקרוא את הסיטואציה. אוקיי? כשאני אומר לכם לעשות עילית ולדחוף ולהעיף כדורים, אין את זה בכדורה. אלא אני רוצה שאני אבין שעשיתי עילית עכשיו נמוכה, כרגע אני לא דוחף כדור של מישהו אחר, ושאני נותן לעצמי זמן, אני רואה את הכדור למעלה, עכשיו אני יכול לחפש לידי ולהעיף לו. כשתוך כדי העילית אני מוריד את העיניים וקורא איפה אני עומד. כמה פעמים קרה לכם, לדוגמה, אלון, שנגיד לקח כדור 100 מטר אאוט, או לדוגמה עזב 300 מטר בפנים. יש לו בעיה בהימורים, הוא לא מהמר, אוקיי? כי הוא לא יודע איפה הוא עומד מול המגרש.